טוב, אנחנו נמצאים הפעם לא בשיעור ליקוטי מוהר"ן, אלא בשיעור על זמן של ליקוטי מוהר"ן בנושא פסח. לעילוי נשמת משה בן רבקה ולרפואת לילי בת שרה. השיעור הזה, יש בו המון נושאים, יש בו הרבה מה לדבר. אני השתדלתי לגעת בנקודות הכי חשובות, הכי קריטיות, והקדמה לפני שאני בכלל מתחיל לדבר, מעניין אותי פה מי מעביר את הסדר או רק מי מתארח בסדר. יש פה חבר'ה שמעבירים את הסדר, כלומר בבית שלו הוא מעביר את הסדר, הוא זה שקורא, מעביר, מלמד. יפה. אז אם יש הרבה שמעבירים את הסדר, זה חשוב מאוד. הקדמה קלה, כשמעבירים סדר, הרי חייבים לקרוא את כל מה שכתוב. מצד אחד, מצד שני, צריך לעורר את הילדים במיוחד ואת המסובים ללילה הגבוה הזה ולמציאות הזאת שנקראת ליל הסדר, כי זה לילה, כתוב עליו לילה כיום יאיר. אומרים המפרשים, לא היה צריך להיות כתוב לילה כיום יאיר, היה צריך להיות כתוב לילה כיום תאיר. הלילה צריך תאיר, ככה אומר הגאון מווילנה, היה צריך להיות תאיר, לא יאיר. אלא הלילה יאיר כמו יום, זה הלילה היחיד בשנה שאתה רואה את האור, ולא אור, הרי בחוץ חשוך, רואה את האור של הקדושה שיורד מהעולם העליון ברמה כזאת, שלפי המקובלים, סוף הלילה, זהו, אין כוונות למחרת. זה למחרת פסח, אין שום כוונות, במקובלים, כלום. מה? נגמר. השפע ירד. השפע כבר ירד, מתי? בלילה הזה. כלומר, יש לנו, מי שחכם עיניו בראשו, לא יישן בלילה הזה. עכשיו אתה רבי ועליו, אתה מחמיר עליו? אנחנו עוד לא התחלנו את הערב. עוד לא התחלנו את הערב, הלו. לא יישן בלילה הזאת, למה? קודם כל, עד אחד ומשהו, גם ככה כולם בפנים. אחר כך אתה חייב לספר ביציאת מצרים. יש את הספר הזה, הייתי שם. תתחיל לקרוא לילדים, תתחיל זה. 2, 3, זה, נפלו, יאללה, אתה רץ לבית כנסת, שם יש שיעור, עד הנץ, מתבילה, שלום. סגרת את העניין, אתה חייב לרוץ ככה. זה הלילה הזה גבוה, מעל גבוה, מעל גבוה, מעל גבוה, אין לך גבוה ממנו. זה לילה, רבותיי, שאפשר לאסוף בו המון, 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 המון רוחניות, אמונה ורפואה. באמת מרוב שכל כך הרבה נושאים, קשה לאסוף את כולם, אבל אנחנו נתחיל בהתחלה. ההתחלה היא כזאת. כתוב, יש לנו כמובן פסוק לכל חודש וחודש, הפסוק של חודש ניסן, זה פסוק שהולך כסדר, י' כ' ו' כ'. ישמחו השמיים ותגל הארץ. כלומר, בלילה הזה, בחודש הזה, בניסן הזה, זה בעצם החודש שלנו. יש מחלוקת בגמרא, באיזה חודש נברא העולם? יש אומר תשרי, יש אומר ניסן, ושתיהם לא חולקים. למה? כי באמת במציאות, כשאני בורא עולם גשמי, הוא נברא בתשרי. אין שום בעיה. הוא נברא בתשרי. אבל בניסן באמת נברא העולם. למה? כי עם ישראל יוצאים בחודש האביב. עם ישראל נולדים בחודש האביב. עם ישראל זה העולם. אם עם ישראל זה העולם, ממילא העולם נולד בניסן. כי עם ישראל נולד בניסן. הלאה. פסח זה חג שבו הקדוש ברוך הוא בא והראה לעולם, אני כאן. 10 מכות, יציאת מצרים, קריעת ים סוף, 50 יום אחרי מתן תורה, בורא עולם פה. לפני כן מה היה? היה דמיון של כל אומות העולם, שהם מסוגלים לעמוד כנגד ישראל. ובמיוחד מצרים. מצרים האמינו בראשוניות. ראשוניות בעולם. המזל הראשון, גדי. מצרים סוגדים לגדי. מה עשינו לגדי הזה? תפסנו אותו על קרעי המיטה, נתנו לו לצעוק 3 ימים, שחטנו אותו, את האלוקים הראשון שלהם פירקנו. המכה הראשונה, מכת דם, למי? ליאור. הנילוס זה 4, כתוב ש4 נערות יוצאים מעדן, הראשון פישון,
רש"י במקום, שמביא פשטן בארץ מצרים, וזה הנילוס של מצרים. אז פישון, זה הנילוס, הם סוגדים לנהר הראשון. למה? כי הם רוצים ראשוניות. מה עשינו לו? פירקנו אותו, מכת דם. אחרי זה סרחנו אותו עם צפרדעים. אז זה כבר 2. 3, אין לך מלך פרעה במצרים, אין לך מלך פרעה במצרים שלא יהיה בכור. וממילא מכה אחרונה, מכת בכורות. ובורא עולם יוצא בהצהרה, בני בכורי ישראל. אתה באת בשם הראשוניות במרכאות של העולם, של הטבע, נהר הראשון, מזל הראשון, בכור הוא ראשון. תחשוב שנית, הראשון והיחיד זה בורא העולם, והיחידים פה בעולם זה עם ישראל, ומכאן והלאה תתחיל את ההגדה. את ההקדמה הזאת אתה חייב לספר לנוכחים. יש פה מלחמה על האחד, ולהגיד את המילה אחד. למה? כי לאורך כל ההגדה אנחנו נראה שמה שאנחנו מוציאים מההגדה הזאת זה להראות את בורא העולם כל רגע. הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, הקדוש... איפה אנחנו רואים את זה? בעיקר בסוף. כשאני מלמד אותך את כל ההגדה, בסוף אני עושה לך מבחן. ואז מה? איזה מבחן? פשוט. חד גדיה, אחד אלוקינו, אחר כך יש לך, איך? קילו יאה, קילו נאה שרים? הבטחתי לשיר את זה פה בסוף השיעור, מוקלט. כל מי שרוצה להסתלבט עליי, יעשה קליפ וישלח לחברים. למה? מכיוון שהשיר הזה, קילו יאה, קילו נאה, לך ולך לך, כי לך לך, השם הממלכה, אז אני אשיר לך אותו, תדע לך שאני יכול לעשות את זה בשתי קולות, תדע לך שאני יכול לעשות אותו בשתי קולות, ואני מבטיח לך שאתה תהנה. תורג'מן, נו מה, 1-0 כבר? לא יודע, אני יודע מה, אמרתי זהו, הוא הגיע, 3-0, אומר המשחק נגמר, יאללה. יאללה, טוב מאוד. אז אני ממשיך. אני רוצה להתחיל בהתחלה. ההתחלה היא כזאת, חברים. מסכת ברכות, תקשיבו, תהיו איתי, מסכת ברכות, דף ט' עמוד ב', משהו שלא מובן לחלוטין. איזה הוא בן העולם הבא? מה היינו אומרים? מה שאנחנו מכירים משפעי, שפנפיק, תכנתי אתכם כבר מספיק. לא. איזה הוא בן העולם הבא? תקשיבו טוב. במסכת ברכות דף ט', זה הסומך גאולה של הערבית לתפילה של הערבית. אתה עושה את זה כל יום, אחי. גל ישראל, מתחיל להתפלל 18, השש שפתי תפתח, בום, 18. אומרת הגמרא, איזה הוא בן העולם הבא, אורן, כל יום בערב. זה הסומך גאולה של הערבית, שאתה אומר, הוצאנו מצרים, גאלנו, ל-18. אז ישר מי שואל? רבי יונה מגירונדי, אחד מהראשונים, הוא על פיה אחורה. הוא מחותן עם הרמב"ן. הרמב"ן, רק שתבינו ככה, רמב"ן, הרמב"ן כשרצה לנסוע לארץ מספרד, אז הספינה של המלך לא עבדה. אז המלך אמר, מה קורה? למה הספינה לא עובדת? מה הולך? מה קורה פה? אמרו, מה, תקוע, הספינה תקועה. אמר להם הרמב"ן, אני לא רוצה לנסוע בספינה של המלך, אני צריך לנסוע מספרד לארץ ישראל. אמרו לו, את לארץ ישראל, לספרד, עכשיו אתה יודע כמה זמן זה? הוא אומר, לא צריך יותר מדי, תנו לי גיגית, סירה קטנה, זה הספינה של המלך הענקית. משהו דוגית, עם אחד, לא, מלאך אחד ומשות. גם המלאך אחד והמשות, עוד מעט נראה מה היה איתו. יורדים עם הרמב"ן המלאך והמשות ביחד, מתקדמים קצת, הרמב"ן אומר למלאך, אתה יכול לישון, זה בסדר. הרדים אותו, אמר שם קדוש, בום, ארץ ישראל. המלאך מתעורר, מסתכל, אומר, מה זה פה? מה קרה? כלום לא קרה כלום, הכל טוב. אני יורד כאן, לאיפה אתה חוזר? נומי, שוטי ספינתי, בום, אמר שם קדוש, החזיר את ההוא. זה הרמב"ן. הגיע לארץ ישראל במה? בשמות קדושים. זה רמב"ן. המחותן שלו, רבי יונה מגירונדי. רבי יונה מגירונדי, על הגמרא, תסתכלו סוף ברכות, סוף הגמרות, נתנו לו כמה עמודות לדבר. תקשיבו מה הוא אומר על הנושא הזה
איזה הוא בן העולם הבא, זה מסמיך גאולה לתפילה. תקשיבו טוב. זה הסומך גאולה לתפילה. הוא אומר, יש להקשות, וכי מפני ששמח גאולה לתפילה, יש לו שכר כל כך שיהיה בן העולם הבא? למה מה קרה? זה אני הוספתי. אז הוא אומר, שהטעם שזוכה לשכר כזה גדול, מפני שכאשר הקדוש ברוך הוא גאה לנו, והוציאנו ממצרים, היה להיותנו לא לעבדים, שנאמר, כי עבדי הם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים. ובברכת גאה לישראל מזכיר בה את החסד שעשה עמנו הבורא. והתפילה שאתה מתחיל 18, זו העבודה כמו שנאמר, ועבדתם את השם אלוקיכם. זוהי תפילה. וכשהוא מזכיר יציאת מצרים, הגאולה של הקדוש ברוך הוא, ומתפלל מיד מראה שכמו שעבד קונה אותו רבו, חייב לעשות את מצוות רבו. כן הוא מכיר טובה, והגאולה שגאל אותנו הבורא, והגאולה שגאל אותו הבורא, ושהוא עבדו, ועובד אותו, וכיוון שמכיר שהוא עבדו מפני שגאלו, ועושה רצונו ומצוותיו, נמצא שבעבור זה זוכה לחיי העולם הבא. תירוץ ראשון, עברית. אומר הרבי יונה מגירונדי, תקשיב. כשאני עכשיו רוצה לגאול עבד, מה זה לגאול עבד? האדם הזה עכשיו עבד 10 שנים. אני רוצה לגאול אותו לפני הזמן, מה אני צריך לעשות? שלם עליו, פדה אותו, עכשיו הוא שלך. לגאול אותו. אני רוצה לגאול אותו לפני הזמן. אין בעיה, כמה שנים הוא צריך לעבוד? עוד 6 שנים, כל שנה, איקס זמן, איקס זה. שחרר אותו, גאל. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא גאל אותנו ממצרים. ממילא הוא קנה אותנו. אם הוא קנה אותנו, אני מכיר בטובה שהוא עשה לי, ומיד אחר כך מתפלל. עצם זה שאני מבין, אבל מה נהיינו לבורא עולם? עבדים. למה נכנסנו בכלל למצרים? ללמוד להיות עבדים. חובה להבין את זה. כי זה לא מובן. איך אתה, בורא עולם, כל כך אוהב אותנו? 400 שנה אתה מכניס לאברהם אבינו בברית בית המיתרים? מה קרה? במה ידע כי ירשנה? מה 400 שנה? לא הגזמת בורא עולם? אני צריך אנשים, תקשיבו טוב, עבדים. אורן, אתה יודע מה זה עבדים? ענב, שפל. עבדים. זה לא ענב שפל. רגע. תנו לו להסביר את עצמו, חבר'ה. ברגע שהיינו בצד הזה של העבדים, אנחנו היום יש לנו את ההכרת הטוב, כי הכל לא אצלנו מה שמובן מאליו כמו שיש בחוץ. אז בגלל זה אנחנו תמיד למטה מורידים, וזה התכוונתי. שמעתי. אני עכשיו רוצה לתת לך דוגמה. עכשיו הדוגמה הזאת, בוא נתן דוגמה אחרת. גמרא, עבודה זרה, על ההתחלה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני נותן שכר לכל מי שעשה את התורה שלי. באמת? כולם מגיעים. מי מגיע ראשון? רומי, יוון, כל החבר'ה שלא עשו כלום. ורוצים שכר. בסוף הוא אומר להם, שקרנים רמים, לא עשיתם שום דבר. הוא אומר, תן לנו מראש ונעשנה, נותן להם מצוות סוכה. מקדיר עליהם חמה, מה הם עושים? וולה, בום! ניתן וולה לסוכה, טק, מפרק אותה, ובורחים. מה קרה? גויים. גוי אין לו עבדות, הוא לא כנוע. אתה יודע מה זה כנוע לבורא עולם? אני אספר סיפור. עכשיו, שימו לב שכל השיעור הזה יהיה מלא סיפורים. מלא סיפורים. למה? מכיוון שלהעביר את ליל הסדר זה סיפורים. ככל שהם יהיו יותר קצרים ומעניינים, יותר כיף. ככה זה. ארוך הולך לאיבוד. בדיוק. עכשיו, אתם מקבלים שיעור 2 לא משנה, אני לא אשחרר אתכם 9:30, גם לא יודע מה יקרה. עכשיו, אתם מקבלים שיעור מלא, אתם תדלו ממנו את הסיפורים, ותדביקו אותם איפה שצריך להחיות את הערב. עכשיו, השושלת של בלז היה שר שלום מבלז, אחר כך רב אהרון מבלז, נכד שלו, לא יודע את השם שלו, אבל אני יודע מה קורה איתו. הוא 37 קילו רוב חייו. סגפן בינלאומי. סגפן בינלאומי, אתה שומע תורג'מן? הבקבוקים שלך הכי שוקלים יותר ממנו. 37 קילו רוב ימיו. מה היה אוכל? 2 ארוחות ביום. ארוחת בוקר שלו, חצי ביסקוויט, חצי כוס קפה, טובל, אוכל, שותה קצת, זה ארוחת בוקר. בערב היו עושים לו מרק עשיר, אבל היה לוקח כף, שותה את הכף הזאת, סטו. עכשיו הלאה, לקראת סוף ימיו, הרופאים אמרו לו, תקשיב, אתה ממשיך ככה, זהו. אמר, מה, אם ככה אני צריך לעשות את ההחלטה שלכם, אתם הרופאים,
ההחלטה היא בידכם. מה אני צריך לעשות? תגדיל את הארוחות. אמר להם, טוב, אין בעיה. חזרו הפמליה לבית, התחילו לחשוב, מה עושים? איך נגדיל את הארוחות? אז החליטו שהביסקוויט גם ככה חונק אותו, לא יכול. הוא אומר להם, לא יכול. קפה, זה בשביל, לא. נגדיל במרק. אמרו, מה נעשה? 2 כפות. אמר, מה פתאום? השם ישמור. הוא חשש לזוגות. חושש לזוגות. כן, בגמרא חשוב לזוגות שיש שם, יש שדים, מתעסקים. אמרו, 2, 3? טייבס! הוא התחיל לצעוק, טייבס! טייבס! אז מה עשו? חשבו, בזוגות שורה רוח רעה. על כל אחדים לא. אבל בזוגות זה אמרו, 2 כפות, כמעט הרגת אותו. אז אמרו 3, תעבוד, השתגעתם, 3 כפות. טוב, מה נעשה? אורן, מה נעשה? אנחנו מרביצים, תן לי את הסיר, הופ, חבל על הכפות. בסוף מה? מצאו פתרון. קנו לו כף גדולה יותר. היה כף רגילה, קנו לו כף גדולה יותר, שתה בכף הזאת והסתדרו. האחד הזה, היה לו משמש, מכיוון שהוא היה חלוש, אז היו עוזרים לו לקראת, כשהוא הזדקן, להתלבש. פעם אחת, המשמש שלו, בא להלביש אותו, כמובן, מלבש ימין, שמאל, פעם אחת הוא טעה, והגיש לו את השמאל. הוא לא הכניס לו את היד שמאל, הוא רק הגיש לו את השמאל. אתה יודע מה קרה? הוא קיבל על עצמו תעניות הפסקה למשך עד סוף השנה, כי רק ניסו להלביש לו, ערני, פעם אחת ניסו להלביש לו את הבגד שלו, רק ניסו, הגיש לו המשמש את יד שמאל לפני ימין. הוא כמעט התעלף, והוא גזר על עצמו תעניות עד סוף השנה. אמר, ניסו לתת לי לשים שמאל לפני ימין. לא יאומן. עכשיו אתה מבין מה זה עבדות? אתה מבין, זה עבדות של עם. סיפורים כאלה אין באף מקום, באף ארץ, באף אומה. אין דבר כזה. זה עם ישראל. זה עבדות. זה כשהקדוש ברוך הוא מוציא אותך ממצרים, ואתה מקבל על עצמך עבדות, זה כי אבותינו היו 210 שנה במצרים, באמת עבדו, ונהיה להם DNA פה של עבדים, וכשאיך שהם יצאו, הוא לא נתן לנו אפילו לחכות בעולם, טאק, בום, ישר עבדיים, ולא עבדים לעבדים, בום, קבלים על עצמם עבדות, ואתה חושב שבעולם חיכה? מה פתאום? איך שיצאנו ממצרים, רק תחשבו כמה הלכות עם ישראל היה צריך ללמוד. קודם כל מילה, לא מלאו את עצמם במצרים בכלל, היו צריכים למול. דבר שני, הלכות שחיטה. הרי בדמי חיי, בדמי חיי. הלו, בדמי חיי, בדמי חיי. עם ישראל לא מל. היה צריך למול דם של מילה, דם של זבח הפסח, התערבבו ביחד, ורק אז יכלו, הרי כל ערל לא יאכל בו. כל ערל, זה חלק מהחוקים של קורבן הפסח. עם ישראל היו ערלים. כל ערל לא יאכל בו, ממילא היו צריכים לימול. אז הלכות מילה, הלכות שחיטה. הלאה, הלכות ביקור לקורבן שנמצא עכשיו זה. יש בו מומים, אין בו מומים. יש פה זה, אח שלי, עם של עבדים. עוד לא התחילו זה. עושים טרנספורמציה להיות עם. עוד לא הגעת, קח את הספר החוקים. שם לך איזה, פה איזה תנ"ך ככה מבואר, בום. מה, ככה? אח שלי, אני חוזר לחרוש. אתה חושב שזה יותר... יכול להיות, כן, יכול להיות. כן, יפה, יפה, רואי, אני רואה שאתה מתכונן טוב להגדה, לא רע בכלל. הלאה. עכשיו, למה התעקשתי אתמול בערב, מיד בהול, טלפון לחכם ערן על המוצ"ש, ערני, כן, תקשיב, אנחנו מחר לא עושים שיעור לכותב מוהר"ן. מה קרה? צריכים לדבר על פסח. עכשיו, יכלנו לעשות את השיעור הזה כמו שדיברנו פעם, אמרנו אולי רביעי, אולי זה, אולי פה, אולי שם. למה? מכיוון שכשאני לומד במהלך השבת את כל העסק, אני קולט שהחבר'ה יכולים להפסיד את כל האורות של פסח. למה? אין דבר כזה להגיע לערב פסח, שלום, הגעתי, יאללה, אני מגיד הסדר, גם שעה שעברה עשיתי, בוא נתחיל.
לא יקרה. לא יכול להיות כזה דבר. אנחנו חייבים הכנה. אם אתה לא בא עם הכנה, הפסדת את המצווה. עד כדי כך. סיפור פשוט. על מי? רב פינקוס, רב שמשון פינקוס. שמעתם עליו. הוא כשהיה צעיר לימים, לא זקן ולא זהו, הרי נפטר בתאונת דרכים. לא כשהוא היה ילד, היה בוחור כזה, נתנו לו לנקות קומה שלמה שבישיבה שלו, לקראת פסח. הבחורים ברחו, תפס אותו הרב, אמר לו הרב, אתה צריך לנקות אתה חייב לנקות את הקומה. נפל עליו קומה, חבל על הזמן. הוא התחיל לנקות, הוא מספר סיפור אישי שלו. הוא אומר, התחלתי לנקות בשעה 6 בערב. ועד 2 בלילה נקרעתי. ב2 בלילה באתי לרב, אמרתי לו, הרב, סיימתי. אפשר לבדוק. אמר לו, ומה עם העלייה? איזה עלייה, הרב? מחר אני לא עולה לתורה, זה בסדר, אני לא... איזה עלייה? הוא אומר, עליית הגג, יש שם... הוא מחכה לך שם... טוב, הוא שמע, לא, התבטל, שקט לא, עלה. הוא נכנס, חשכו עיניו. התעלף. חשכו עיניו. תורג'מן, זה כאילו אתה נכנס למקום, לא דרך בו בן אדם כבר כמה חודשים טובים. הכל אבק, בלקן, עניינים, הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו. אבל הוא אמר, הרב אמר, נגמר, עזר חיל, טק, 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 הוא סיים לפנות בוקר, גמור, רצות, שחוט. הוא מספר שבערב פסח הזה, היה לו את הפסח הכי חזק. הוא אומר, הפסח ההוא השפיע עליו לכל חייו, נפתח לו מעיינות החוכמה. הוא אומר, מאותו יום השכל שלי כבר לא היה אותו דבר. זה כאילו הכנסת מאיץ, טורבו של זה, אבשלום קור, זה טורבו לעז, מאיץ, ופתאום נהיה לו מוח בתורה, חבל על הזמן. מאידך, החפץ חיים פעם מספר, שהוא ביקש מאשתו, הוא אמר, השנה אני אבקש, צריך להשתתף, אני אבקש אם אפשר לפתור אותי. אבל רק אם כולם מסודרים. אז הוא בא, ניגש לרבנית, אפשר, אני מוכן לעזור, צריך עכשיו, ואם לא, אני אלמד איזה שעה, אני אחזור עוד מעט, אני אשאל אם צריך. הוא אומר, השתבח שמו, למד כל הזמן הזה, הגיע לערב פסח, הוא מספר שהיה לו הסדר הכי פחות מוצלח בחיים שלו. הוא אומר, זה שלא שפשפתי. תקשיבו טוב מה אני מדבר, תורג'י. זה שלא שפשפתי, וזה שלא קרצפתי, וזה שלא נפלתי על הרצפה, וזה שלא צבעתי, ולא סייעתי, ולא ארגנתי, עלה לי בסדר שלי. והאורות שמגיעים, ועכשיו, ככה שאתה יודע את הדבר הזה, ואז אתה מגיע לחבר'ה, יום רביעי חמישי, שכבר אחרי הקניות, אחרי הכל מי שלא, שאתה עושה ממנו קלוץ. מה קורה? כן חבר'ה, תעבדו, תנקו את זה, אח שלי, הכל מאחורינו. עכשיו, עוד יש כמה ימים, אפשר עוד לתת יד, אפשר עוד לצבוע, לדפוק איזה 2 מסמרים ובשמחה. הדבר הזה פותח את הסדר. אני אספר לכם עוד יותר. רבי לוי יצחק, לא, הפוך, לא זה מחירון. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, הוא מספר שתמיד כשהוא היה מליץ על עם ישראל, הרי הוא סניגורם של ישראל, כשהוא היה מליץ על עם ישראל, הוא היה פותח תרקים, ולמעלה בעולמות העליונים, אני לא הייתי שם אף פעם, אבל כשהוא היה מגיע לעולמות העליונים, תמיד הוא היה מעורר את הקשרק, ככה זה נקרא, את הקשרק. מה זה קשרק בהגה האשכנזית? תקיעה, שברים, תרועה, תקיעה, נכון? קשרק. אז הוא בזכות התקיעות שהיו בראש השנה, כשהיה צריך למתק דינים, היה מכוון בקשרק. אבל כשהוא ראה שגם זה לא עוזר, מה הוא היה עושה? הוא היה אומר, אם לא בקשרק של תשרה, בקשרק של ניסן. מה זה קשרק של ניסן? אז הוא היה אומר, קשרק של ניסן זה קרצוף, קוף, שין, שטיפה. תקום, תלך, תביא. לא, קרצוף, שפשוף, רחיצה, קדושה. כל זה מביא למטה תורג'מן לקדושה. היה אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, זה לא צחוק, צריך למתק דינים על עם ישראל. הוא אומר, אם זה לא עוזר לי עם השופר, הולך לי עם הניקיונות. אח שלי, מה זה ניקיונות? כל אחד יכול לנקות. לא. צריכים לדעת, החג הזה הוא מתנה גדולה. למה? אתה כל השנה מתמודד עם יצר הרע. כל השנה מתמודד איתו.
וואלה, אחי, אתה יודע איך זה הולך עם העמודות של הביתיים, אורחים. אתה הביתי ואתה מובס. 99-0, 90... טוב, אתה מנצח גם, אבל אתה מפסיד. הרבה פעמים אנחנו מפסידים ליצר הרע. מגיע הזמן בפסח, שאתה יכול להביס אותו, אבל כמו שצריך, מה שנקרא. ואיך זה עושים את זה? החמץ הוא דומיה דיצר הרע. וכשאתה משפשף, אפילו שפשוף חיצוני, יש ניקיון פנימי בלב. אתה מוריד שכבות בלב. כדי להוריד שכבות בלב צריך ללמוד הרבה מוסר, ללמוד הרבה גמרא, להגיד הרבה תהילים ולהתפלל. והנה בא חג שעושים לך מבצע. אל תתפלל, אל תקרא גמרא, אל תעשה תוספותים. קח סקוץ', שפשף. וואלה, לא הגזמת? אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'י, ואני מבטיח לך. אתה לא יודע כמה תעשה לנשמה שלך, בזכות הקרצופים והשטיפה והניקיון, אתה מקבל קדושה לקראת החג הזה. אז איך אפשר לבוא ביום שישי שבת, ולהגיד יאללה הגעתי לחג? אח שלי, אם לא ניקית, אם לא שפשפת, אם לא עבדת, עיקר חסר מן הספר. העיקר אנחנו, טוב אני אביא לך מנקה, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר. זה לא העניין. אין עניין. אם ככה, בוא נלך לבית מלון. השם ישמור. בפסח? ושמענו שיש כאלה, השם ישמור. בפסח? ויש כאלה, בחול, לא שרויה. יאללה, לא שרויה, בטח לא שרויה. שרוי לכם, זה מותר לכם. לא שרויה, זה לא מותר, זה אסור. זה לא שרויה, זה גרוע. הזמן שאתה צריך הכי הרבה להתעלות, הזמן שאתה הכי הרבה צריך להתקדם, הזמן שעשו לך מבצע, סייל, הנשמה שלך הולך לקבל קרצוף, שטיפה, רחיצה. לא, עזוב אותך, נו, משלם 200 שקל לאיזה ערבייה, תבוא תנקה את הווילונות, את החלונות. מה, תגיד, אתה אמיתי? אתה צריך לנקות את החלונות של הלב. מה באת הבאת לי? עוד עגל לתוך העסק, גם את זה צריך שפשף. העבירה הזאת גם צריך להוריד עכשיו. חבר'ה, יש לנו זהב בידיים. יש לנו אופציה לנקות אמיתי. בואו ניקח את זה בשתי ידיים. להיות חכמים. הלאה. אז דיברנו על איזה הוא בן העולם הבא. מה אמרנו? הסומך גאולה לתפילה. הטעם השני, מפני שמזכיר גאולת מצרים הוא מתפלל מיד, הרי אנחנו אומרים, גאל ישראל, על מה אתה מדבר? על יציאת מצרים, השם שפתי תפתח. גאולה לתפילה. הצמדת אותם, מה אתה מראה? אומר רבי יונה מגירונדי. מזה שאתה מזכיר גאולת מצרים הוא מיד מתפלל, אתה מראה שאתה בוטח בהשם בתפילה בכל דבר. כיוון שמבקש את הצרכים מהקדוש ברוך הוא. והוא בוטח רק בו. וכן בפסוק וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה השם במצרים ויראו העם את השם ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. וכיוון שמזכיר עכשיו את אותה גאולה שבטחו אבותינו בהשם והציל אותם ומתפלל מיד, מראה שגם הוא בוטח שהקדוש ברוך הוא יענה אותו כמו שענה לעם ישראל בעבור שבטחו פה, ומפני זה מזכיר את אותה גאולה ומתפלל מיד. הביטחון הוא העיקר, היראה והאמונה, ולפיכך זוכה בסיבתו לחיי העולם הבא. אומר הרב דבר נפלא, כמו שעם ישראל בטחו בקדוש ברוך הוא, והאמינו בהשם ובמשה עבדו. אותו דבר אתה עושה. גאל ישראל, השם שפתי תפתח. מה אתה מראה? כמו שגאלת את אבותיי, אני מאמין שאתה יכול לגאול גם אותי. כמו שנתת להם, אני מאמין שאתה יכול גם לתת לי. ממילא, אני מאמין בך אמונה שלמה, וזה מראה שיש לי יראת שמיים לבורא עולם. אומר הקדוש ברוך הוא, אם יש בן אדם שיש לו יראת שמיים, ואמונה, ובוטח בי עד הסוף, אין לך דבר טוב מזה. ממילא, ככה היה העולם הבא, למה לא? אתה כבר מכוון על המטרה. הערב הזה רבותיי, מי במוקד? האחד. כל הזמן, אחד אלוקינו, הקדוש ברוך הוא אחד. כל הזמן לדעת, הקדוש ברוך הוא במרכז. כל הזמן להזכיר את בורא עולם. כל שנייה וכל שנייה. משה רבנו לא נמצא בהגדה. למה? פעם אחת. למה? מכיוון שעכשיו גם משה רבנו זה לא הסיפור. הסיפור זה רק בורא עולם. הלילה הזה להשם. זה הסיפור. עכשיו, אם ככה, טוב, קודם כל היה ידוע, בכל הדורות, היה מנהג של כל האדמו"רים והרבנים, לעשות את הסדר שלהם, לעשות פאוזה בסדר, רבותיי, בוא נלך, נראה
סדרים של אנשים בקהילה. וככה היו עושים. עוצרים. הרבה אדמו"רים. למה? הם ידעו שהסדרים האמיתיים ביותר נמצאים אצל פשוטי העם. וזה מדהים. כמה סיפורים יש לנו אמיתיים מגדולי החסידות שקיבלו ברוח הקודש, שהיו אומרים להם, הסדר שלך סוכה, אבל הסדר של הכפרי בסוף העיירה, הוא העלה את כל הסדרים של כולם. וזה מסופר על אותו אחד שאשתו עשתה לו, מה זה סדר? עשתה לו את הסדר כמו שצריך, והוא מתחנן אליה, תראי מה הכנו, תראי מה עשינו, תראי, והיא צועקת עליו, תראה מה עשית, תראה מה פה, אני טרחתי, אני זה, אתה בא לי ככה עכשיו, איפה המתנה, לא הבאתי לי גם מתנה, והוא מצטדק ומצטנע ולא זה, ורגוע, ומבקש סליחה, ועוד פעם, ומתפייס, תעשי טובה, עם ישראל, הקדוש ברוך הוא, המלאכים, כולם מחכים, עוד מעט יורדים למטה, אסור לכעוס, אסור זה, בוא נהיה ביחד, יא אחותי, ומכה בו ימין ושמאל, יאללה דרבה עוד אחד ועוד אחד, היה עושה בהם שפטים, היא צועקת דם, סמסלנו, צרדיה, וככה, בסוף, 11 וחצי, היא אומרת, אתה יודע מה? יאללה בוא נשב. והוא עושה את כל הסדר בחצי שעה, וחוטפים מפה וחוטפים משם, וכאן הבן החכם וכאן הבן התם, ויענונו, טק, טיק, טוק, פה, ויראה אותנו המצרים, והיא שעמדה לאבותינו, טק, אוכלים משהו, הלל, מגיע עם הלשון בחוץ לאפיקומן, חסל סדר פסח כהלכתו, ככה הוא שר, והאדמו"ר מסתכל, ואומר לעצמו, הסדר הזה הרים את כל הסדרים של כולם. למה? כי כשאדם לא כועס, אתה יודע מה זה אומר אורן? זה מראה שאני יודע מי מנהל את העולם. את לא באמת רבה איתי. הקדוש ברוך הוא מנסה אותי דרכך. אני על הקדוש ברוך הוא בחיים לא יכעס. הקדוש ברוך הוא במרכז. אמרתי את זה לאשתי, אתה יודע איזה בלגן היה לי. זה לא את מדברת, שמו לך מילים בפה. טעות של טירון, אתה צריך לבוא אליי לפני, אני אגיד לך מה המהלכים, אבל זה נדבר אחר כך, שאשתי לא תעשה לי בית ספר אחר כך. אז זה לדוגמה, זה סדר אחד, אני מבין, אבל תבוא, תן לי להנחות את האנשים. זה סדר אחד. סדר שני שאני רוצה להזכיר לכם, היה אחד, אתם יודעים עכשיו נהיה, אתם מכירים והיא שעמדה? רק שהיא שעמדה קיבל שדרוג, והיא שעמדה לעבוד, פעם היינו שנים, והיא שעמדה, ויש שינוי בנוסחאות, שמתם לב? מה? לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד, עמד עלינו לכלותנו, בגרסה של עכשיו, משל כולם קופצים, והקדוש בא, אבל יש שם עוד משפט. מה? שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, ואז הקדוש ברוך הוא מצא לנו מידם, אבל בגרסה של המוזיקה האחרון, אף המשפט הזה. טוב, אם שתי החבר'ה בצד שמאל לא יהיו מרוכזים בי עד סוף הערב, אני לא יודע מה אני עושה. גם לא הקשיבו לי עכשיו. ילו קארד. אני חושש לזוגות, זה הבעיה, אני חושש לזוגות. עכשיו שימו לב, זה היה הסדר ההוא שם. סדר אחד, האדמו"ר ירד מהדירה, בא אמר לתלמידים, בואו נלך לכפרי ההוא, נשמע את הסדר שלו. ובדיוק הוא מגיע, ההוא היה, איך אומרים, נתהפך לו קוף לכף וכף לחט וחט לקוף, הוא בכלל, אתה יודע, אין לו, הוא בור ועם הארץ, אבל הוא מעביר את הסדר, אחי, מה שלא יהיה. יושבים הילדים, אשתו כאן, ואז הוא אומר להם, רבותיי, והיא שעמדה. טוב, יפה. אז אשתו שואלת אותו, מי עמדה? מי זאת שעמדה? אז באמת מי עמדה? ההבטחה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לגאול אותנו. אבל הוא, מאיפה הוא יודע שזה ההבטחה? אז הוא אומר לה, התפילה עמדה לאבותינו ולנו. אז היא אומרת לו, מאיפה אתה יודע? אז הוא אומר לה, מה, תראה מה כתוב, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו.
לכלותנו הוא לא קרא בכף, הוא קרא בחטא, לכלותנו, לשון לכלות אל פני השם. אז הוא אומר, הנה את רואה שלא אחד בלבד, עמד עלינו לכלותנו. הקדוש ברוך הוא, יש כל הזמן מתפללים לקדוש ברוך הוא לכלותנו. אז הוא ממשיך עם הלכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו. אל תדאגי, אומר לה, אל תפחדי. כל דור ודור יש לנו צדיקים שמתפללים עלינו וזה עמד לנו. הוא היה קורדי, אבל היא הייתה יותר קורדית ממנו, למה? היא המשיכה לקרוא. והקדוש ברוך הוא מציל לנו מידם? אז הוא אומר לו, אני לא מבינה. מה זאת אומרת? אלה שמתפללים עלינו, הקדוש ברוך הוא מציל אותנו מידם, אלה הצדיקים. איך הוא מציל אותנו מידם? זה יכול להיות? אז הוא אמר לה, בטח! אלה הצדיקים, כשאתה כבר מגיע לצדיק, הוא רוצה פדיון, הוא רוצה כסף, הוא רוצה... הקדוש ברוך הוא מציל אותנו מידם. אנחנו ישר נתפללים, רק אנחנו נתפלל, והוא ישמע אותנו. האדמו"ר שמע את זה, אמר, תראה איזה מתוק, תראה איך לוקחים את הסדר, הוא לא כתוב, לא, כל מה שהוא אמר לא כתוב, אבל זה עולה לפני הקדוש ברוך הוא. ההבטחה שהשם הבטיח לגאול אותנו ממצרים, נתת ההבטחה לאברהם אבינו, אבל הוא לקח את זה על תפילה, והוא גם שינה את האות כף לחטא, לכלותנו, במקום לכלותנו ללשון תפילה, ובסוף הוא גם אמר שהציל אותנו הקדוש ברוך הוא מהם, מאותם הצדיקים שמתפללים עלינו, שאנחנו יכולים להתפלל לבד. דורג'י, זה יפה או לא יפה? פצצה. אתה חייב לספר את זה בסדר, זה מעיר את האנשים, לכלותנו, לא לכלותנו, זה כיף. וכאן אתם מכניסים סיפור. כמו שהיה לנו סיפור עם אותו אחד שסיפרנו עליו, זה דור שלישי לשר שלום מבלז. כאילו לא יהיה פה ריפיל היום, כאילו אנחנו לבד נעבוד זה. אין בעיה, הכל טוב. אמרת שאתה היית באמריקה. ריפיל. תודה באמת. תודה. תגיד לי, גם בארבע כוסות זה ככה איתך? לא. מרביץ? אין מתוק, אין, שתבח שמו. הלאה, תקשיבו טוב. היה אחד, סיפור אותנטי, עכשיו יצא מהתנור. מאיפה? משכונת רמות. אני גר שם. אחד, בשכונת רמות התגלה הסיפור שלו למפרע. הוא נפטר בגיל 65. בגיל 61 הוא הרגיש בריאותית לא מי יודע כמה, הלך לעשות בדיקות. הוא הולך לעשות בדיקות, אומרים לו, יש לך בעיה באוטם הלב. שריר אוטם הלב, משהו כזה, יש לך בעיה שם, מסתם הזה, חייבים ניתוח. אני לא יודע מה מביאים, אני לא יכול להיות, אבל יש לו שם בעיה. אמרו לו חובה לנתח, אמר חובה לנתח, אין בעיה, אני נמלך ברבנים, אמרו לו, זה, בסדר. כשהוא כבר עמד להיכנס לניתוח, יומיים, 3 לפני, אמר, לא הודעתי לאף אחד. אולי אני יודע לאמא שלי. כי אומרים שתפילות של אמא זה דבר גבוה מאוד. וצריך להודיע, יש כאלה שאם אתה מודיע להם כאלה דברים, יכולים להזדעזע. אבל אמא שלו הייתה אישה חזקה. התקשר אליה. אומר לה, אמא, את יושבת? יושבת, מה קרה? אני אומר לה, אני עובר ניתוח לזה. מה? הוא אומר, גילו לי בלב וזה. הוא אומר, שיהיה לך ניתוח, שיהיה לך בהצלחה. הוא אומר לעצמו, מה זה? שיהיה לך. למה מה אמרתי לה עכשיו? שאני הולך לעשות גבס? שאני הולך לעשות איזה תרומת דם? עושה כן טיפול שיניים. שיהיה לך בהצלחה. וואלה רוי. אבל הוא הביא לה את זה כאיזה משהו בקטנה. הוא אמר לה, תשבי, אמר לו, מה קרה? ניתוח בלב. שיהיה לך בהצלחה, לא קרה, בסדר. כשיהיה משהו חמור יותר, תודיע. אמר, בוא'נה, משהו פה לא נורמלי, נסע מיד לאמא שלו. נסע אליה, דפק. אמא, מה קורה? יופי, יושבים, כוס קפה. תגידי לי, מה זה התגובה הזאת? אני ציפיתי לאיזה השתתפות בצער, כמה שאלות, תקשיב מה היא אומרת לו. טוב, הגיע הזמן באמת לספר לך. אז הוא אומר לה, מה? היא אומרת לו, אתה כשנולדת, כבר גילו לך את המום בלב. והרופאים אמרו, חבל לקחת אותך בכלל מהבית חולים. תשאיר אותו פה, אל תקשרי אליו אפילו, כי כמה ימים הרפואה אז לא הייתה מי יודע כמה, קחו 60 שנה אחורה. חבל לקחת להחזיר, אל תקשרי לתינוק, חבל. היא אמרה להם, אני לא רוצה לשמוע את העצות אחיתופל שלכם, אני לוקחת את התינוק והכל יהיה בסדר.
והיא מספרת ככה, היא אומרת לבן שלה, תדע לך, שמיום שנולדת עד היום, שהגעת אליי, כל יום אני גומרת ספר תהילים כדי שתחיה. כי הם אמרו לי שאתה אמור למות, ואני אמרתי לא יהיה כדבר הזה. אני אתפלל לבורא עולם, הוא ייתן לך חיים. כמה חיים? אני כל יום סוגרת ספר תהילים. תהילים שלי, החיים שלך. תהילים שלי, החיים שלך. היום כשהתקשרת, אמרת אני עובר ניתוח. תעבור ניתוח, שיהיה לך לבריאות. אני את התהילים שלי לא מפסיקה. את אומרת עליי תהילים כבר 61 שנה. היא אומרת לו, הפסדתי יום אחד, כי ידעתי שאם אני מפסיקה, יכול לפגוע בבן שלי. לא הפסדתי יום אחד מהחיים שלי, כל יום ספר תהילים. מה את אומרת? הבן יצא מזועזע. עבר את הניתוח, הוא חי עוד 4 שנים. בגיל 65 הוא נפטר, אחרי הניתוח. אבל פה הסיפור לא נגמר. מתי הוא נפטר? אמא שלו, שנה לפני שהוא נפטר, היא נפטרה. ואז הוא ישב שבעה. ביום השנה שלה, כשנגמר השנה שלה, באותו יום הוא נפטר. גם השנה שהוא ישב עליה, היה עדיין הזכות שלה עומד בשבילו. כשהסתיים השנה שלה, הסתיים לו החיים. לומר לך, תורג'י, מה זה כוח של אמא? מה זה כוח של תפילה? מה זה כוח של תהילים? כל בן אדם, לכלותנו, אומר, הקדוש ברוך הוא מצילנו מאדם, אנחנו יכולים להתפלל, אומר הכפרי, אני יכול להתפלל, אני לא צריך שיתפללו עליי. למרות שזה נגד ליקוטי מוהר"ן, כן? ליקוטי מוהר"ן אומר, לך לצדיק שיתפלל עליך, אבל פה זה כפרי, לא קרה כלום. וכשכפרים מדברים מתוך הלב, זה נחמד מאוד, הקדוש ברוך הוא אוהב את התמימות שלהם מאוד. אדם שהוא תמים, הקדוש ברוך הוא איתו ביחד. תהילים שלך, אני רץ איתך, אין בעיה. תראו מה זה אמא שנותנת חיים לבן, חודש אחרי חודש, יום אחרי יום, כל יום, היא מחיה אותו. 65 שנה. לא יאומן. הלאה. תגידו, למה אנחנו חוגגים חג פסח? חשבתם על זה פעם? מה קרה? What happened? היינו עבדים במצרים. Yes, ידעתי שאתה תענה לי, אתה כתוב לי פה, רועי יענה. הלאה. יצאנו במצרים. כן? נגאלנו. אני שמח מאוד, אני יודע. גם הקדוש ברוך הוא פסח עלינו, אבל למה בטכני? מה קרה? מה קרה שם? מה קרה שם שיש פסח? אתה יודע מה קרה? פסח. לא, עזב אותי פסח רבנו הארי עכשיו, חכה. מ"ט שערי טומאה, כאילו חייבים לזה, לא, גם, אני אגיד לך טכני, יבש, הכי יבש בעולם. עכשיו תקשיב טוב. תקשיבו טוב למה בכלל יש לנו חג הפסח. זה לא יאומן, אבל זה רק מעיון בפסוקים. זה באמת לא יאומן. איך אני, אולין? שמתי הכל. עכשיו תקשיבו. הוא אומר ככה, אנחנו עושים חג פסח בגלל הצאן והבקר. לא ציפית לזה, לא. בטח שלא, זה מ"ט שערי טומאה, הלכת בגבוהות, זה רבנו הארי, אומר מ"ט שערי טומאה, זה... לא אח שלי. אנחנו עושים פסח בגלל הצאן והבקר שלנו. זה משהו עם הקורבנות, שקראתי את זה סוף שבוע הזה. משהו עם הקורבנות. תמאני, כי אני שמתי אולין. אתה רוצה לעשות דאבל? אתה רוצה להכפיל? עליי אתה לא יכול להכפיל, אני שמתי את הכל. זה נכון. אז בוא נקשיב מה זאת אומרת, אורן, תהיה אני עכשיו כמו אריה. אנחנו עושים פסח, ערן, תקשיב טוב מתוק שלי. אנחנו עושים פסח בגלל צאן ובקר. עכשיו אני אסביר למה אני מתכוון. אתה איתי חכם דוד? השם ישמרך. הלאה. כתוב ככה בפסוקים, אני ממש כתבתי לי 3-4 פסוקים, תקשיבו לדו שיח שהולך בין משה רבינו לבין פארו. עד מתי זה לנו למוקש שאומרים החרטומים לפארו? תגיד, מה, לא נמאס לך, זה כבר היה מכה שביעית. בוא'נה, אי אפשר ככה, כבר פירקו אותנו, פירקו הכל. אז הוא אומר להם, אתם יודעים מה, אין בעיה. בפרשת פה, פרק י' פסוק ח', מי ומי ההולכים, הוא אומר למשה רבנו? אומר משה רבנו, בנערנו ובזקנינו, בנינו, בנותינו, צוננו ובקרנו, נלך. אומר פרו, מה?
לאיפה אתם הולכים? לעבוד את הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, אצלנו, בגויים, מי שעובד הקדוש ברוך הוא זה לא הקטנים ולא הזה ולא בקר. הגדולים הולכים. עונה להם משה רבנו, לכו הגברים! פרעה אומר לו, לכו הגברים! אמר לו משה רבנו, יאללה, סע לשלום, בוא קבל מכת הרבה. קיבל מכת הרבה, התחיל לבכות, חטאתי להשם אלוקיכם ולכם. טוב, תסיר ממני את המכה, הסיר ממנו. טוב, בוא תוציא, וכבד את ליבו. קיבל חושך, יאללה. מכת חושך לא הייתה פריירית בכלל, אנשים, אתה יודע, בן אדם בדיוק היה בשירותים. זהו. עכשיו תעשו להם את זה ככה. או בן אדם עכשיו מסייד. עכשיו כואב לו היד. חבר'ה, לי כבר כואב היד. מסכן 3 ימים. ככה 3 ימים. איפה היציאות לשירותים, חוץ מכבודכם, איזה בלגן. וזה חוץ מה3 ימים. אין, תחשבו בהיגיון. החושך פירק אותם. מגיעה מכת חושך, ישר מה קורה לפרעה? ויקרא פרעה אל משה, ויאמר, לכו עבדו את השם, רק צונכם ובקרכם יוצג. רש"י במקום יוצג, תשאירו רק את הצאן ואת הבקר, לכו, כולם, הוא גס עליהם, עולים, עופו, לכו, מי? כל עם ישראל, גברים, נשים, טף, ילדים, בנות, בנים, כולם, לכו. מה אנחנו היינו עושים? יאללה, דס ודניה, כמה פרות ניקח אחר כך, נסתדר, יהיה בסדר. במקום מה אני יוריד לנו פרה, מה אכפת לי? יהיה טוב, יאללה ביי. מה אומר לו משה רבינו? רק בככם, גם תפכם ילך עמכם. ואז הוא אומר להם, גם תפכם ילך, לפני כן לא רציתי תף, הכנסתי לכם ילדים. ויאמר משה, גם אתה תיתן בידינו זבחים. רבנו, פרעה, לוקחים הכל, גם את הצאן שלנו, וגם אתה תביא עוד צאן משלך. גם מקננו ילך עמנו, לא תישאר פרסה. כי ממנו ניקח לעבוד את השם אלוקינו, ולא אבש עליכם. מה זה פרסה? פרסה של בהמה. עברית, רבותיי, בסופו של דבר, אתה עושה משא ומתן, ועל בקרכם, עם ישראל לא יצא ממצרים, בשביל בקר וצאן. תגידו, זה אמיתי? זה נשמע לכם נורמלי? אני הייתי בורח, יאללה סלמת, אח שלי, ביי, צלם אותי פעם אחרונה, last picture, תעשיתי סלפי, ביי, להתראות. לא, גם בקרכם וצונכם. אומר לו, יאללה, קדימה, סע. אז צריכים לדעת, רבותיי, ולמה זה? אני אענה לכם, אתם לא תאמנו. איזה יופי, מה זה עם ישראל, וזה קשור חזק מאוד להגדה. תקשיב מתוק שלי. הוא אומר, על ידי צאן ובקר אנחנו עובדים לקדוש ברוך הוא. יפה. צאן ובקר בסופו של דבר, אתה יודע מה זה? הנה הוא מכיר טוב. זה סטייק, וזה סטייק טוב. זה קצת אנטריקוט, זה קצת אסדו, יש פה כזה פרגית, יש פה מה לאכול, כן? זה סעודה טובה. אוכל בעם ישראל זה לא אוכל של הארצות שמסביב לנו. אוכל בעם ישראל זה דבר מאוד מאוד חשוב. סיפור, אתה רושם? אתה הזכרת לא, אתה הזכרת את רבנו הארי, אני אכניס לך קונטרה מליטא. הגאון מווילנה. רבותיי, בזמן הגאון מווילנה היה דיבוק. בזמן הגאון מווילנה היה דיבוק. דורג'י, אתה יודע מה זה דיבוק? זה איזה אחד, כנראה רוח שלא הסתדרה למעלה, לא למעלה, לא למטה, החליט אני אכנס באיזה אחד ומפרפרת אותו ימין ושמאל. הוא לפעמים מדבר שלא בקולו, עושה תנועות, עושה הוויות, דברים כאלה, לא פשוט בכלל. צריך להוציא את הדיבוק. על פי רוב מוציאים אותה מאיפה? אצבע הקטנה של הרגל שמאל, ומשם הוא יוצא, הוא פוצע את הרגל, כי זה המקום הכי פחות חשוב לאדם. אותו דיבוק שהיה בזמן הגאון מווילנה בליטא שם בווילנה, אותו דיבוק, ישבו מולו, אמרו לו, תקשיב, אתה עכשיו, אנחנו מביאים את הגאון מווילנה. הוא הולך להוציא אותך ממנו. אמר להם, רק לא אותו. את כולם תביאו, רק לא אותו. אז אמרו לו, הוא לא עושה אפסוקה. רוי, הוא לא עושה אפסוקה. זה חזוקה. מה זה חזוקה אפסוקה? אז בזמנם,
תעניות הפסקה, היה ממוצאי שבת עד ליל שישי. ערב שבת, מקדש, שבר את התענית, אוכל. אוכל שישי שבת, מוגיע מוצ"ש, תענית, עד שבוע אחרי. הגאון מווילנה לא עשה. למה? לא בגלל שהוא היה ענין טעם או שיש לו כמה כוכבי משלן, לא. אלא הוא היה מדקדק מאוד על הסעודה הרביעית. הוא אומר, אני לא יכול לבטל... מה הבעיה? לא יכול... בסדר, אחרי סעודה רביעית. אז זה לא תענית הפסקה. אם אחת המוצא שזה לא תנפסק. הבנת את הבעיה? אז הוא אחז שסעודה רביעית חשובה מאוד. אז אמרו לדיבוק, הוא לא עושה אף סוקר. מה יש לך? עכשיו זה בדור שכאילו, תבין ערן על מה מדברים. תענית הפסקה היה כאילו, matter of speech, יענו, חלק מהחיים. אתה עושה הפסקה? כן, לא, אני אעשה שבוע הבא. שבוע הבא אני אעשה. שבוע לא מסתדר לי כל כך, יש לי איזה ברית, יש לי איזה אירוע, יש לי איזה חתונה. שבוע הבא אני אעשה. וואלה, אנשים עושים 3 ימים, מתחילים לבכות כמו תינוקות. מה אתה חושב, זה פה, מה, רמדאן? תגיד, אתה עושה צחוק? הלו, 6 חודשים בשמן אמור, תעשה לי טובה. תענית הפסקה, הפסקה, מפסיקים הכל, לא אוכלים כלום. שבוע שלם, 6 ימים. הלו, רבנו נחמן עשה 23 תעניות הפסקה בשנה אחת. הבבא סאלי היה עושה תעניות הפסקה, תמידים כסדרה, מוספים כחתם, אומרים על הבבא סאלי שכל מה שאוכלים בהילולות שלו ובסעודות שלו זה רק כדי להשלים את מה שהוא לא אכל. מה לעשות, הוא לא אכל בכלל. ולא השלימו, עדיין לא הספיקו להשלים. אמר אחד, אתה יודע, אמרתי לכם שכשהרבי לוי יצחק מברדיצ'ב היה עושה את הכוונות שלו להסיר דינים מעם ישראל, אז הוא עושה קשרק, ואז הוא עושה את הקשרק של הניקיונות. אז איזה ליץ אחד אמר לו, הרבה, מה? הוא אומר לו, אנחנו אשכנזים. אז הוא אומר, אז מה? אז הוא אמר לו, אתה יודע, אצלנו, זה לא כמו אצל הספרדים, שהתוקע כבר יודע הכל וזה מרביץ. הוא יודע לבד. אז אצלנו מה עושים? אצל האשכנזים, אז עכשיו תקיע, אז יש אחד נקרא המקריא. הוא אומר, תקיע, אז הוא עושה, ככה, תקיע, ההוא תוקע, שברים תרועה, תקיע, הוא מרביץ תקיע. אז הוא אומר לרבי לוי יצחק מברדיצ'ב, הוא אומר לו, אתה יודע, אנחנו אשכנזים. אז הוא אומר לו, אז מה? אז הוא אומר לו, אתה אמרת שיש קשרק, צריך לקרצף, לנקות, לשטוף את זה. הוא אומר, אני המקרי. הוא אומר, אני המקרי, אני אומר להם, קרצפו, הם מקרצפים. הסתלבט, רואי, חייבים, מיתא דבדיחותא קצת, אתה יודע. בקיצור, אז איפה היינו? היינו עם הגאון מווילנה, אמר לו, הוא לא עושה הפסוקה. הוא אומר לו, הוא לא עושה הפסוקה? אומר לו הדיבוק לזה שדיבר איתו אותו רב, אומר לו, אם אתה היית יודע מה קורה בעולמות העליונים, כשהגאון מווילנה אוכל את הסעודה הרביעית, אתה לא מדמיין מה קורה, 1000 הפסקות לא עושות מה שהוא עושה למעלה באכילה שלו. ושלא תדמיינו חכם תורג'י שאתה עושה לי ככה. תורג'מן, אני חושב שכמו שאני רואה אותך, אתה בן 27 עכשיו, 8? יפה. אז יש לך כבר איזה 28 פסחים שעברת, נכון? עברת איזה 28 פסחים בחייך. יופי. תגיד לי, חכם תורג'מן, האכילה שלך שווה משהו? לפני בורא עולם? לא יודע, אכילה שלו, לא יודע... עזוב את השנייה, לא שאלת את שנייה, אני יודע שהוא מתקן ביין. עזוב אותך, זה תיקוני היין, אני יודע. זה נכנס יין יצא סוד, כל זה, ברוך השם. אבל עזוב את תיקון היין. תיקון האכילה, יש לך? אני רוצה לחדש לך תורג'מן. שהתיקונים שאתה עושה באכילה, אתה לא מדמיין כמה. איך אני יודע? שימו לב רבותיי, שבכל אגדה סטנדרטית. למה אתה מסתלבט? לא אגדת הציפורים ולא אגדה של סטנדרטית פשוטה. אתה מתחיל לקרוא את ההלל, עכשיו, מה זה הלל? הלל? זה לומר תודה לקדוש ברוך הוא על כל הדינים, כי הלל גימטריה האדנות, והללויה גימטריה 86 שזה אלוקים, כלומר שיא הדינים ואני מברך את השם. איך אתה מברך את השם? הוא מפרק אותך. עודך השם כי ענפת בי. פרק אותי בעולם. איך אתה מפרק? למה? כי אני יודע שכל מה שהוא עושה איתי לטובתי.
כי כשאמרתי לאשתי, תקשיבי, זה לא את שדברת איתי, זה הוא, והיא פירקה אותך, אוהב אותך, אחי, אל תדע, גם זה היית צריך לעבור, גם זה היית צריך לעבור, היית חייב לעבור את זה. וממילא, כשאנחנו מתחילים את ההלל, שים לב חכם ערן, אתה מתחיל את הפרק הראשון, פרק שני, פתאום אומרים, היי, סטופ, הולד איט, מה קרה? הלו, פריז, מה קרה? את עוד לא התעלפה, לא, מה קרה? זהו, שולחן עורך, מה זה שולחן עורך? תביא את כל תביא את הסינטה, תביא את הבקר, תביא את הסטייק, זה, הלו, תביא את החרוף. אבל אנחנו באמצע ההלל. אנחנו באמצע ההלל. את מי אתה מתקן? שלא יתקן אותך. שים לב, שבאמצע ההלל, אתה קולט אחי? באמצע ההלל אתה עוצר, אוכל, ואז רק ממשיך את ההלל. הלו, מה קרה פה? אתה באמצע ההלל. לומר לך, אכילת האיש היהודי גבוה מעל גבוה. תורג'י? זה לא פה זה. אכילה שלנו, אכילה של יהודי, לא כל מה שטיבטי יתבודד עכשיו 30 שנה ככה יישב, ככה זה, הופ, ככה, לא יעזור לו כלום. ואוכל עכשיו סטייק עם ברכה טובה ושירים להשם, פירקת את כל הטיבטים. ברגע אחד. תראה מה זה אכילה של איש היהודי. השתבח שמו. תומהוק. תומהוק, לא פחות מזה, אף אחד שלא יעבוד עליך. איי, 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 איי. בטח, להגיד לך מה זה אכילה, הוא מהאכילה, לא יודע מה נסגר שם, הוא מהאכילה, עברנו לאכילה, נמשיך. כתוב שרבי יהודה היה נותן בהם סימנים. מה הסימנים שהוא נתן? דצח, עדש באחיו. מה זה? מה? אז בוא תקשיב טוב מתוק שלי. אני לפני תגיד לי, אתה חושב שעשיתי לך הקדמה לפני כן סתם? אתה היית כבר בדצח עדש באחיו, אני לא חוזר על מה שאני אומר. נכון, אז נו. אז נראה לך שאני אביא אותך פה לסתם? מה, תחזור לבית, תגיד, וואלה, תחן אותי היום. שם לי תירוץ שתן לי לפני שבועיים, חושב אני פראייר. אז תקשיב טוב. אמנם הקושייה נשארת אותה קושייה, כלומר, תגיד לי, רבי יהודה, תנא! בשביל מה באת? לעשות לי ראשי תיבות? בשביל מה באת? דם, צפרדע, קינים, ערוב, דבר, שכין, הרבה, חושך, מכת בכורות. מה אתה עושה לי? דצח עדש באחיו, עכשיו אני אמור להתפעל? מה קרה? מה זה? מה הלימוד? אז יש 1000 תירוצים לדבר הזה, וגם הוא קיבל אחד מהם. אבל הפעם לא באתי לתרץ תירוצים, כי זה לא לילה לתירוצים. זה לא לילה שאתה מתחיל לשגע את האנשים. סתם אנקדוטה ככה קלה, את זה לא שמעת אף פעם. דצח עדש באחיו. שימו לב שכל האחרונות מהשלשות, כי הרי בכורות היא מכה בפני עצמה, דצח עדש באח, שלושתם הגיעו כל פעם ביחד. כלומר, דם צפרדע קינים, כשהגיעה מכת קינים, היה גם איתם ביחד שכין וחושך. שמעתם את זה פעם? לא. מי אמר לא? קובי שמעת? זה קובי בפנים. וכשהיה שכין, גם היו קינים וחושך. וכשהיה חושך, רק המכה הגדולה הייתה יותר מתוגברת מהאחרות. מה שאתה אומר, כל מכה שבאה אחריה, אלה מפניה באו איתה... כל אחת מסופי השלשות, דצח, עדש, אחיו, כלומר, חושך, שכין וקינים, תמיד שימשו בערבוביה. עד כאן, תמיד הגיעו ביחד, אלה מוחלשות והדומיננטית דומיננטית. אבל זה בקטנה. מעשה, סיפור. ברבי מרדכי מרקוב. רקוב. הוא התארח אצל גביר גדול, עשיר, אבל קמצן.
קמצן מית. טוב, הוא יושב אצלו. כן, יש כאלה, אתה יודע, נהנים ככה שאתה מתמקמק. אז יש הרבה סיפורים על אלה, דגים קטנים, דגים לא, סרוחים, גדולים, זה, היו בים סוף, היו בזה, יש הרבה מה לדבר. אבל זה לא הסיפור הזה. בכל אופן, הוא יושב אצלו בסדר, והוא קולט ששמו לו כוס קטנה, אין שיעור. אין שיעור. אבל הוא שותק, לא נעים. טוב. פתאום, קוראים את הסדר, פתאום הגיעו. רבי יהודה היה נותן בהם סימנים, דצה חדש באחיו, ומכאן יש הרבה מנהגים. כן, יש כאלה לוקחים את הכוס, דם, שופכים, צפרדע, שופכים, קינים, טק, אחר כך בסוף, דצה חדש, טוב. אז הוא שאל אותו גביר עשיר קמצן מית, אמר להם, למה רבי יהודה היה נותן בהם סימנים? מה הוא עשה? רק ראשי תיבות? יאללה, והיושבו אצלו תלמידי חכמים, זה עונה. רבי מרדכי מירקוב חיכה שיגיע תורו. כשהגיע תורו, אז הוא אמר, אני יודע למה, אני בטוח. התשובה שלי יותר חזקה מכולם. אז כולם ככה הקשיבו זה. גם העשיר נדרך. הוא אומר, תראה, רבי יהודה ידע שיהיו אנשים שכשיגיעו לסדרים ייתנו להם כוס קטנה יותר פחות מהשיעור. ואז כשהם ירצו לעשות 10 מכות, לא יישאר להם אחרי כמה מכות, לא יישאר להם בכלל יין בזה לעשות. דם צפרדע קינים, נגמר. אמר, בגלל שיהיו קמצנים כאלה שישימו להם כוס קטנה, אז עושה ראשי תיבות, ככה 3 פעמים הוא ישפוך, רק דצה חדש באחיו, גמר את העניין, יאללה, סעו קדימה. וככה הוא כבר הסביר לאותו, זה שמעת פעם? החזרתי לך, אחי. אז הוא אמר, ככה הוא הכניס לו. עכשיו זה סיפור, לעורר את האנשים רבותיי, לעורר אותם, שמח אותם, קצת תצחוק, קצת פה, קצת שם, אתה בפנים. עכשיו יש ערבית לחבר'ה שהגיעו, כאילו אנחנו תוכנים אותם, או שמבסוטים, הוא אומר יאללה שיעבור, שיתנו עוד, מה אכפת לו, נשמע עוד איזה משהו. לא לשכוח לומר את האחד חכם, אחד רשע, אחד תם ואחד שאינו יודע לשאול, לא לשכוח. מה זאת אומרת? אבל למה אומרים אחד? מה, לא יכולת להגיד לי, כנגד 4 בנים דיברה תורה, חכם, רשע, תם ושאינו יודע לשאול. באמת, אחד חכם, אחד רשע, אחד, מה אתה אומר? חשבתי, מה? אז יש כאלה שרצו, זהו. אז אנחנו כבר תירצנו בשנים העברו, האחד בכל ההגדה הזו זה בורא עולם. אז אותו כפרי שעשה את הסדר הזה, שאותו אדמו"ר הלך אליו, ראה את אותו כפרי עושה את האחד, אומר להם, רבותיי, ילדים, תשמעו טוב, כל הלילה הזה זה בורא עולם. גם 4 בנים זה בורא עולם. בגלל זה כתוב, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, אחד שאינו יודע לשאול. אז גם האדמו"ר שמע את החידוש שלו מהחלון, נדבקה לו האוזן לחלון, הוא השאיר אותה שם, והלך מיד בדלת דפק. הוא אומר לו, תגיד לי, רגע, חכה, יש לי אוזן שם. החזיר אותה אוזן, ואז הוא אמר לו, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא רשע? אז הוא אמר לו, מה, באת באמצע עבוד? שב, בפנים, כנס, שב. אמר לו, אחד חכם. הקדוש ברוך הוא חכם, אין חכם כמוהו, יעיב חוכמה לחכימים. הוא אומר, זה אני ידעתי, תקדם הלאה. הוא אומר לו, אחד רשע, הקדוש ברוך הוא רשע. ראשי תיבות, ריבונו של עולם. אני חייב לכתוב את זה. אחד תם זה שלם, מושלם. אין יותר מושלם מהקדוש ברוך הוא. תורג'י? ואחד שאינו יודע לשאול. כשבורא עולם מחליט שהוא עושה משהו, הוא לא שואל אף אחד. אינו יודע לשאול. הוא עושה מה שבא לו, בורא עולם. זה כל הכיף. לדעת, להכניס להם שהאחד, הקדוש ברוך הוא נמצא כל הזמן איתנו בסדר. כל הזמן סובב סביב הקדוש ברוך הוא. כל הזמן סביב הקדוש ברוך הוא. בוא נראה. מה עם מה שזקן אמר שבכל אחד מאיתנו יש את 4? זה נכון, יש הרבה וורטים על הדבר הזה, שבכל אחד מאיתנו יש את זה, ויש את הבן החמישי שצריך להתפעל עליו שהוא עוד לא הגיע לסדר, והרבה דברים נכונים. הכל נכון. העיקר בערב הזה, שימו לב, עכשיו באמת אולי קלוז'ר כזה, סוג של סגירה. הרי בורא עולם אומר לנו, תקשיב, והגעת לבנך ביום ההוא.
יכולת הוורבלית של רועי ידועה ברבים, שהוא מלהג ומדבר, לשונו מושחזת, מה זה צחה, מושחזת, היא מגיעה לכל מקום. יש כאלה, מה לעשות? פנטומימיים. הם לא יודעים לדבר. לא יודע לדבר. איך הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו? והגעת לבנך. בא אחד, אומר לבורא עולם, בורא עולם, וואלה לא נתת לי פה. אני לא יודע לדבר. איך אני אעביר את המסר? מה יהיה? והתשובה... אבל פה אני צריך להיות אמיתי, לא לעבוד עליו, להגיד לו המנוע 10, אז זה פה, לא עבור תאונות, השאסי מצוין והכל בפלט. אבל האמת היא כך. סדר עובר יותר בפנטומימה ובחיות מאשר בדיבור. כשאתה חי בסדר ולא מחכה לדודה מצרפת, שבדיוק שמה את הראש ככה על הסלט ונרדמה, טוב, טוב, יאללה, קדימה, שולחן אורך, הדודה נרדמה. אח שלי, כולם קולטים, בונה, הוא לא שם. הוא לא שם, הוא רצה לגמור, תקתק. דוגמה. שימו לב ההבדל בינינו, אחינו האשכנזים לבינינו, בבתי הכנסיות. כנס לבית כנסת של האשכנזים, אתה רואה ילדים על הלוסטרה. פח, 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 דפיקות, טק, בום, נפל משהו, נשבר, הלך, טק, כיסאות, חורק, מביא. ואיפה האבא? איפה? לא היית אף פעם בבית כנסת של האשכנזים? תסתכל טוב. ואיפה, רגע, תקשיב, ואיפה האבא? הוא בסידור. כנס לבית כנסת של ספרדים, ילד אחד יזוז משהו, שמתים לו טוב, הלו, ישר עבור על הגביים, קח את הילדים שלך מפה, לך תתן אותם לאמא שלהם, אנחנו לא שמרטפיה פה. מה זאת אומרת? זה לא מפה הדודה חדשה. עכשיו מה קורה? הילד שלך פה לידך, אז אתה יודע שהגבאי עליך, ואתה עליו. אז יופי, אז עשית שומר לשומר, עכשיו הוא פה, הוא זז לו, טק, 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 טק. מה קורה? עוד 20 שנה, זה הילדון הזה, הקטן הצוציק, הוא כבר ימאס לו לעוף מפה לשם. הוא קלט דבר אחד בחיים שלו. אבא שלי בכלל לא מעניין אותו מה קורה איתי בבית כנסת, מעניין אותו הסידור. עובדה, הוא מצא הרבה דברים ועניין בסידור. בכלל לא יודע מה קורה איתי. אני עשיתי מה שלא עשיתי בבית כנסת, הוא היה פה. כשהוא נגמר לו כל האנרגיות של התזוזות, הוא אומר, גם אני, בטח יש שם משהו מעניין, גם הוא מוצא את עצמו בתוך הסידור. אנחנו שומרים עליו כל היום איתו, ממילא אנחנו לא פה, אז גם הוא אומר לעצמו, פה שום דבר לא מעניין, הוא שומר עליי, אז אני... הבנתם? ילד קולט מסר, זה מסר. כשאני יושב עכשיו בלילה של הגדה, ואני בתוך ההגדה, ואני מתלהב, טק, דם, טק, טק, מכת חושך, טק, טק, אני לא עושה יותר מדי, אבל אני פעיל, אני מחייך, אני צוחק, אני זז, אני מספר, אני חי! העברת את זה לבן שלך, העברת לו את המסר, בורא עולם איתך, אתה בתוך האמונה, אתה בפנים, גם אם אתה לא יודע לדבר, רק תקרא ותציג. לא חייבים להיות המספרים הטובים ביותר, צריכים להיות הנאמנים לבורא עולם ביותר, ולסמוך עליו שיעביר לנו, שנזכה בעזרת השם, שיהיה לנו פסח חג כשר ושמח, והגדה נפלאה בעזרת השם. ברוכים תהיו. חסל סדר פסח כהלכתו